ישנה מטרה לכל המקרה העולם הזה, והמטרה הזאת זה לגלות את האמת, איפה אנחנו נמצאים. היום דווקא אנחנו מקבלים מכל המדעים ומדענים את ההתרשמות הזאת שאנחנו לא יודעים איפה אנחנו נמצאים. היקום שלנו כאילו שעכשיו הוא נראה לנו כמשהו סגור ולא ידוע מה מחוצה לו, ואיפה אנחנו קיימים, ואיפה כוחות אלה עוד נסתרים ביקום שמנהלים אותנו ואנחנו לא מבינים מי אנחנו ולאן אנחנו. אז כל הדברים האלה מנעים אותנו ומושכים יסוד מתחת רגלינו. וזה הכל כדי שאנחנו נבין שאנחנו לא יודעים איפה אנחנו ומה אנחנו. נמצאים בנקודה השחורה של כל העולמות. לא שביקום הגדול והכל, זה רק נדמה לנו בתפיסתנו שאנחנו נמצאים בחלל גדול. אז לאט לאט אנחנו נגלה באיזה מקום האמיתי אנחנו נמצאים, ושאין במקום הזה שום דבר חוץ מכוח אחד, הרצון לקבל, שסוגר אותנו ועוצר אותנו במצב הזה וזהו. עד שאנחנו לא נקבל רצון אחר, הפוך, רצון להשפיע, שזה תכונת העולם העליון. לפני זה אנחנו כל הזמן נגלה את עצמנו בצורה יותר ויותר סגורה, חשוכה, מצומצמת. וזה מה שיש לנו בעולם הזה. עד שנרגיש שאנחנו חייבים לברוח מכאן, מכל הצינוק הזה.